שלום כולם, כאן בועז פייר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית הימית ועם ג'ורג'יה ל-15 לאפריל 2016. אז ככה, כיף של יום יש לנו היום. יש לנו יום עם ירח בסרטן, במשולש למרס, במשולש לוונוס, במשולש לשבתאי. כיף של השפעות, בסך הכל יום מצוין, אנחנו תכף נדבר על בדיוק מה הן אומרות. יש רק כמה פינות שאנחנו צריכים להיזהר מהן היום. ככה, משולש למרס, קודם כל יום אנרגטי, יום שבו אנחנו יכולים לקחת את החיים שלנו קדימה. ג'ורג'ה, מה את עושה? אנרגיה זורמת החוצה הרבה יותר בקלות, אנחנו יותר פעלתניים, יותר אסרטיביים, וזה נהדר. משולש לוונוס, מסוגלים גם להביא כסף, למשוך כסף, גם יום טוב מבחינת מערכות יחסים עם אנשים, במערכות יחסים של עבודה ומערכות יחסים אישיות. זה יום שבו אנחנו יכולים להרגיש יותר מסופקים ממה שאנחנו עושים. ובערב יש גם משולש לשבתאי, זמן שבו אנחנו אחראים מהרגיל, סומכים על עצמנו, מרגישים בטוחים בעצמנו, יודעים לקחת האחריות על הכתפיים ולסחוב אותה בקו עוד קדימה ועם חיוך על הפנים. זמן בסך הכל מצוין. מה צריך להיזהר היום? יש 150 לנפטון בצהריים, זה זמן שבו אנחנו מאוד פגיעים ושמאוד קל לנו לתפוס את הצד הקורבני, להיכנס לויקטם מוד, מה שנקרא. לא הלך לנו כמו שרצינו משהו, בום, עשו לי, שתו לי, אכלו לי. להיזהר מזה היום. ויש גם מרובה למרקורי בערב, זמן שאנחנו פחות החלטתיים, קצת לא יודעים לאיזה כיוון ללכת. עזבו את ההחלטות הגדולות, תתעסקו במה שצריך לעשות כאן ועכשיו היום. באופן כללי בשמיים, מרקורי כוכב המילים והרעיונות שלנו, במשולש ליופיטר ובמשולש לפלוטו. זה זמן שהוא גם גבוה וגם עמוק, זמן שבו אנחנו גם מרחיבים את האופקים שלנו ולומדים מידע חדש וגדלים בהבנה שלנו וגם מעמיקים בהבנה שלנו וחודרים יותר עמוק אל מתחת לפני השטח, מקבלים תובנות אמיתיות על איך דברים פועלים מאחורי מה שאנחנו רואים בעינינו הגלויה, או שיותר נכון גלויים לעינינו. אורנוס עדיין 150 היג'יה, זמן שבו אנחנו מתבקשים לעשות החלטות לגבי הבריאות שלנו ולשדרג את כל מה שקשור באורח החיים שלנו בנושאים האלה. אז תודה רבה שהקשבתם, שיהיה לנו יום חיובי. מג'ורג'יה וממני, נתראה מחר, להתראות.